את אמרת שהוא לא ייכנס למטבח אם את תסגרי את הדלת. היי לכולם, איזה כיף שחזרתם לעוד ולוג. אתם לא מכירים את איפה שאני יושבת עכשיו, כי אחותי עברה דירה ובאתי לבקר. יום שבת היום, האמת שבבוקר הייתי בסטיילינג. כן, אין לי זמן אחר כאילו לעשות את זה, ואני גם פחות מפרסמת על זה ומדברת על זה כי אין לי זמן, אז אני מקווה שבקרוב יהיה. אבל מהסטיילינג שהיה סופר כיפי, נסעתי לאחותי, וואי, לא רואים אותי טוב בכלל, נסעתי לאחותי, הם עברו דירה עכשיו, ואני אראה לכם את החדר של קימו, שרק, גם שלכם בעצם, יפה, כבר. כן. אבל אין ארון. אין ארון עדיין. מחכים לארון. זהו, אז אנחנו פה, ואני אהיה אצלה עד מחר. מחכות לגדי ומזמינות פיצה, שלום! באת? באת לחיים שלי? באת לדודה? כל היום הלשון שלו בחוץ? כי יצא לו שן, אז הוא נוגע בה. קים! שלום יפה של דודה. אבא שלי איך הוא עומד, איך הוא מראה את היכולות. בוא, תביא לי יד. כן. בוא יפה שלי, כן. תביא לי יד, הנה. תביא לי. כל הכבוד, אבא שלי, יפה, כל הכבוד. הבאת לי יד. נלך להראות להם את החדר שלך? כן? נלך להראות להם? כן? נלך. יוג'ן, העיניים שלו זהו, סופית חומות. בשמש יש... פה הן ממש חומות עכשיו. אנחנו לא בשמש. אנחנו אוהבים אותך עם כל עיניים. טוב, בוא נלך נראה את החדר שלך. הופה, אנחנו בחדר של קימוש. כן? איזה חדר יפה עשו לך. וואו, קים, מי זה? מי זה פה? תראה להם את השן שלך. כולך עם הרוק. תראה להם. בוא, תהיה בשטיח, אני אראה להם את החדר. שלום, תראו קודם כל השטיח המאמם. איזה יפה הוא. חדר כזה שחור לבן, יפה, יש פה. את המיטה שלו, כן, קם לו מזמן. עכשיו תראו איזה יפה זה, היא עשתה לו כזה מסגרות עם תמונות, ממש ממש אהבתי, ונראה לי זה מיאלי אקספרס, לא סגורה על זה, אני אשאל אותה אם אתם רוצים, נבדוק לכם. השידה שהיא הדביקה פה את ה... היא ממש כאילו שפצרה אותה, החליפה ידיות, צבעה את השידה, צבעה את הידיות, פה זה מין טפט כזה של כאילו עץ, סופר יפה. יש פה את הפלפילון הזה, נראה לי ההורים שלי קנו. שידה כזו עם כל הצעצועים, דברים, עניינים, תראו איזה יפה. ורגע, נראה לכם מפה. מנורה שאחותי קנתה ממש עכשיו במקסטוק, מה זה יפה. פה יש את האלבום לידה של קים ותמונה מהצילומים שהלכנו, שעשיתי להם. רגע, אופה, המנורה משתקפת. תמונה מהצילומים שעשיתי להם, זה יפה. פחות חפירות, אני רוצה להראות לכם את החדר של אחותי וגדי, גם יצא להם, מה זה יפה. הם עושים כאילו מלא דברים לבד, צובעים. אחותי נכנסה לזה קבוצה בפייסבוק של... שבי שיק, שבי, משהו כזה של הצבע הזה שצובעים רהיטים. הם צובעים מלא דברים וכאילו יוצא להם מה זה יפה, אז אני רוצה רגע להראות לכם. טוב, אז זה החדר של גדי ואחותי. טוב, אני קודם כל אני מתה על המראה, איזה ענקית, אני חייבת מראה כזו אליי לחדר. זו מראה מאיקאה שאין אותה כבר, לא ראיתי אותה, אני חיפשתי, והיא גם עלתה כאילו 300 שקל, משהו כזה, שזה אחלה מחיר. תראו, שמה פה עציץ כזה יפה. אמור להיות פה עוד ארון, אבל עדיין לא הגיע. שידות כאלה, מיטה, אני מתה על הבסיס הזה של העץ הפשוט, זה מהמם בעיניי. שטיחון, מטרנה, ככה זה עם תינוק, מטרנה ליד המיטה. כן, סופר מהמם. אם יש לכם כל מיני שאלות, עניינים, איפה היא קנתה, מה היא קנתה, תגידו לי. מה קצת פחות טובה, אז לא כל כך רואים טוב. איפה? יש עוד אור. אוקיי, יש עוד אור.
תראו את הספה, איזה יפה הקריות. ג'ן, הקריות ממקסטוק, נכון? תראו איזה יפות, איך זה ישר מוסיף. אני מה זה אוהבת. תקשיבו, מקסטוק יש שם יציאות של הלייף. קיצר, זו הספה, תראו איזה יפה. תכלס, הסלון לא גמור, כאילו פה, בפינה הקטנה הזו של האוכל, יהיה פינה יותר גדולה, אני ממש רק עברו. יש פה את הכיסא של קימוש. סופגניות. מה? למה להפסיק? זה התהליך. זה התהליך. שום דבר לא מוכן, ואז הם יראו את האחרי. תגידו לה שזה הכי... שזה הכי כיף לראות את הלפני ואחרי. חיים שלי מנופון. תגידו לה שזה הכי כיף לראות את הלפני ואחרי. כאילו, אחרת, איך, אין לי מה להשפוט, ג'ן. תראו, קודם כל, פה השידות האלה, הווינטג' המהממות יש לציין, לא יהיו פה כי הם הזמינו מזנון ושולחן כזה יפה לסלון. הקיר הזה שהוא דמוי בטון, אבא שלי בא, עשה להם, איזה יפה. זה ממש ממש מגניב בעיניי. בעלך עזר. תכף אני אבוא אלייך גם לצלם אותך. הנה שם, תראו איזה חמודה שוטפת כלים. הופפה, הופפה, מי זאת? איזה קרוקס, מאמי, איזה קרוקס. ראית מה זה? מדהים. קיצר, זהו, אז זה הפינת אוכל, יהיה פה פינה יותר יפה, ואני פעם הבאה שאני אבוא אליה, אני אבוא אליהם עכשיו מלא ואני אתנחה אצלם, אתם לא תשאלו יותר למה אני לא עושה ולוגים עם אחותי. ג'ן, הבקבוקים האלה גם את הכנת? כן. לא, תראו, תראו, אני בהלם כאילו מהבחור... אוקיי, הנה, תראו, מזה היא הכינה את הבקבוקים. בקבוקי יין וגרגוס. בקבוקי יין וגרגוס, מדהים. תראו. זה ממש מוסיף. להזמנות הפרטית. הזמנות, אני אשאיר לכם את הוואטסאפ למטה. סתם, ואז יש פה את ה... מה זה, כותנה? כן. וואי, איזה יפה זה, כתבת את זה כאילו? הזמנתי באלי אקספרס, אבל איזה סיני כתבתי. אוקיי, זה באלי אקספרס. והשניים? והמה? הפאמפס האלה? זה גם יעלה. אוקיי, אז אני, אם אתם רוצים, אני אשאיר... בדיוק באתי להגיד, אם אתם רוצים אני אשאיר לכם לינקים, תראו איך זה מוסיף, איזה יפה. כמובן השולחן הזה אמור להיות נקי בלי הפיל הזה פה מאחורה, אבל זה ממש ממש מוסיף בעיניי. פה יש מרפסת, שהאמת הם עוד לא הגיעו למרפסת, רק יש שם כביסה, הם עוד לא, אבל חורף עכשיו, אז כאילו אין מה. רגע, הזמנת בסוף את הפיצה? כן. זה מה שכרגע אנחנו מחכים לפיצה, דקה. נראה לי שאני יכולה לשטוף כלים בנחס אם הפיצה לא... אני לא יודעת. ביי! זהו, זהו, זהו. עכשיו אנחנו מחכים לגדי ולפיצה, נכון? אהבה שלי? זהו, עכשיו אתם תראו אותי פה הרבה. אבא בא, גדי, התגעגעת לבלוג שלי? שלום. שלום לכולם. So you can take all of those 19 to a cut regular match. A goal חדש של Ford Explorer. חיים שלי. גם לחיים אמיתיים. ועכשיו... בוקר טוב. אנחנו כבר אחרי מקסטוק, נכון? כי מוש עייף ועצבני קצת. זולסטוק, סליחה. עכשיו הוא ילך לישון, אני אראה לכם מה קנינו. קים. תחייך קצת, אתה רציני מדי. תראו איזה יפה, ג'ן קנתה לחדר של קימוש את הסל כביסה הזה עם כוכבים ועץ כזה ממש ממש יפה, והכוכבים האלה מתאימים להדפס שיש לו פה של הכוכבים, זה כל כך משתלב יפה. כן, והיא קנתה גם סל כביסה לחדר שלהם, רגע אני אראה לכם. וזה הסל כביסה שחור לבן לחדר שלהם, גם ממש ממש יפה. שיבולת שועל, בננה וטחינה. יפה. כפי טחינה אורגנית של שופרסל. ממש ממש טעימה. זהו, אפשר להוסיף חמת בוטנים, אפשר לגוון עם קינמון. קים יש לו את הארוחות הכי מגוונות בארץ, אני אומרת לכם. אנחנו לא אוכלים ככה. והמכשיר הזה מה זה מגניב? זה גם מה זה מעדה את הירקות? כן, זה מעדה אותו ואז טוחן. מחכה לאוכל שלך?
הנה אמא באה. אוכל יפה שלי? טעים לך? הוא אוהב את כל הקשקי האלה? כן, בטח. בעיקר בננה, כמו שהיה עושה. כן? בננה זה הפייבוריט שלו. תותים הוא אכל כבר? הבאתי לו בשייק, כן. והוא אהב או שלא? כן, אכל. נראה לי תותים, וואי, אימא לב. זה היה בשייק, שהיה תותים, בננה, פירות קפואים כאלה, הבאתי לו, כי לא היה תותים כש... איזה חמוד, הוא שותה מקש? ניסינו, הוא הצליח, אבל יש לו את הבקבוק שלו, אתה יודע, יש לו בקבוק. לא, לשים לו מילקשייק ואז שישתה מהקש. לא, יש לי שקיות סקוויז כאלה, שיש לי מלא בהם. תאמינו לי. אז חזרתי הביתה מאחותי, היה סופר כיף, באמת, מה זה התגעגעתי לבוא אליהם ולהיות איתם. מי שעוקבת אחריי כבר תקופה יודעת שפעם הייתי נוסעת מלא לאחותי, ואז הייתה תקופה שהם גרו אצל חמתה של אחותי, אז גם הייתי מגיעה, אבל זה לא כמו לבוא אליהם הביתה. כאן אני יכולה לישון אצלם ולא רק לבוא לכמה שעות, אז זה כל כך כיף שהם עברו ביחד, וכמובן אני אראה לכם עוד ולוגים מהדירה ברגע שהם יסיימו לשפץ הכל, אם זה מעניין אתכם אז תגידו לי למטה. זהו, אז כמו שאמרתי, אני כבר חזרתי הביתה. אם אתן רואות שהפרצוף שלי קצת אדום פה, זה כי המסכה עושה לי מה זה רע, כל האזור הזה מתמלא לי בפצעים הלבנים האלה, בשומנים כאלה, לא יודעת. לי נראה שזה מהמסכה בשילוב עם החטיפים שאני אוכלת, עם הזום הזה ובין לבין השיעורים. אני, זה חזק ממני, מתמיד לוקחת לי איזה חטיף וכאלה, אז כן, עכשיו פשוט ישבתי והוצאתי כזה את כל הפצעים. נקווה שזה לא ילך ויהיה יותר גרוע, כי זה קורה לפעמים. וזהו, תכלס, זה ולוג די קצר, אבל הוא יסתיים פה. אני יודעת שהרבה זמן לא להסיר אותו לערוץ, ואני משתדלת ואני מנסה, ואני חושבת שיהיה עכשיו עול קניות עוד מעט, אני מקווה שאני אספיק לצלם. וזהו, אני ממש מקווה שנהנתן. אם נהנתן, אל תשכחו להירשם לערוץ, להשאיר לייק, להשאיר תגובה. אני אוהבת אתכן מלא מלא מלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.